כן, נכון. זה פתאום... גביל גדול. אנחנו באמת עשינו באמת גם הסיפור שלך על המטאטא עם סבא הוא נכון, אבל קרמל מספרת שגם אנחנו עשינו עם מטאטא רגיל. כן? לא. פעם. אבל היא זוכרת את זה טוב. צ'וקי, את לא אמורה להיות עייפה עכשיו ואנחנו לא צריכים לצאת לטיול בעגלה ביחד? מה נעשות עם הסולם? אבל מה נעשה איתו? אה, טוב, אז בוא נלך לחפש אותו.